לנגן עם הפילהרמונית זה החלום של כל אומן. חוויה של עוצמה, רגש וחום. אני יודע. אני שלומי שבן, והשנה הופעתי עם הפילהרמונית בקונצרט מיוחד בפסטיבל ה-75. ואם לא יצא לנו להיפגש, אני מאוד מאוד מקווה שתהיה לנו עוד הזדמנות גם בעונה הקרובה. אני כאן כדי לספר על השיאים שמחכים לנו בעונה הבאה. קשה להאמין, אבל זה היכל התרבות. כך הוא נראה לפחות במהלך הצילומים. בכל יום שעבר מאז הצילום הזה, השיפוץ מתקרב לסיומו, והשאלה שכולם שואלים היא, מתי חוזרים לך? ערב טוב מינויים וחברים יקרים, שמי אבי שושני ואני מזכ"ל התזמורת. השנה האחרונה שעמדה בסימן שיפוצים של היכל התרבות הייתה שנה מאתגרת לכולנו. ערכנו את הקונצרטים שלנו בעולמות חלופיים, ואתם, הקהל הנאמן והיקר שלנו, תמכתם וחיזקתם אותנו לאורך כל הדרך. ועל כך אנו אסירי תודה. השיפוץ נמשך במלוא הקצב, ואני שמח לבשר לכם כי בחודש מרץ נחזור אל היכל התרבות, אל הבית שלנו. את העונה נפתח אמנם בסמולארש, אך כפי שתראו בערכת החידוש שתקבלו בשבועות הקרובים, הקונצרטים יתקיימו בהיכל התרבות כבר מתחילת מרץ. בזמן החידוש נשבץ אתכם בשני העולמות. שימו לב, לא נופיע יותר בהאנגר. אני יודע, מאמין ומקווה שנזכה לראות כל אחד ואחת מכם בהיכל התרבות המחודש. וכמאמר חז"ל, לשנה הבאה בהיכל התרבות. ועכשיו, לשיאים של העונה ה-77. מאסטרו מטה יפתח את העונה עם הכוכבת יוג'ה וואנג. היא תנגן 3 קונצ'רטי, צ'ייקובסקי, מנדלסון ושופן. המאסטרו יציג מתוך הרפרטואר האהוב עליו את כה אמר זרטוסטרה ואת הסימפוניה הראשונה של ברמס. באפריל ינצח מאסטרו מטה על שורה של סולנים, שזוהי הופעת הבכורה שלהם עם הפילהרמונית. אנושקה שנקר, ביתו של נגן הסיטר האגדי רבי שנקר, תנגן את הקונצ'רטו של אביה. הכנר מיכאל ברנבוים מגרמניה, קון מו פייק, אבי דור הפסנתרנים החדש של קוריאה, והכנרת ההולנדית ג'נין ג'נסון. כריסטוף אשנבך ינצח על הסימפוניה החמישית של צ'ייקובסקי. גוסטבו דודמל יבצע ב7 קונצרטים מרתקים את דון חואן ואת טיל אולנשפיגל. קיריל פטרנקו, שריגש אותנו ואת התזמורת בביקור הבכורה שלו, יבצע את הסוויטה דפניס וקלואה ואת הרביעית של מאלר, לוואלס של רבל. איזה אקוסטיקה מדהימה. דיוויד רוברטסון האמריקאי יביא את עולם הצלילים של מרכז אירופה, הקונצ'רטו לתזמורת של בארטוק. המנצח האורח הראשי של התזמורת, ז'אן אנדריאה נוסדה, יחזור עם הצ'לן בוריס אנדריאנוב בתוכנית שכולה רוסיה, פרוקופייב וסימפוניית מנפרד מאת צ'ייקובסקי. ידידנו, המאסטרו כריסטוף מונדוכנני, חוזר עם תוכנית היסטורית ומרגשת, פסלמוס הונגריקוס של זולטן קודאי, יצירה שסבו ביצע בפעם הראשונה לפני 90 שנה. סמיון ביצ'קוף ינצח על הגדולה של שוברט, סימפוניה מספר 9.
השנה יבקרו אצלנו 3 אומנים שהם סולנים נפלאים וגם מנצחים. פנחס צוקרמן, מארי פראיה ואנדרה שיף. פנחס צוקרמן ינגן את הקונצ'רטו השלישי של מוצרט וינצח על סימפוניות של שוברט ומאלר. אנדרה שיף ינגן קונצ'רטו של בטהובן וינצח על סימפוניית לפול של היידן. ומארי פראיה ינגן קונצ'רטו לפסנתר של מוצרט וינצח על הגרנד דואו בדו מז'ור של שוברט בעיבוד לתזמורת של יואכי. לכבוד יחשב לנו לארח שוב את המאסטרו קורט מזור. הוא יופיע עם הפסנתרן דניס מצויב והכנר ניקולאי זניידר בקונצ'רטי של יוהנס ברמס. בנקודה הזאת זובין היה אומר, This is a season you will not want to miss. ויש עוד דבר אחד שלא תרצו לפספס. מאסטרו ולדימיר יורובסקי ביקש במיוחד להעלות את האופרה קדושת האהבה והתשוקה של צ'ייקובסקי, טרגדיה שכולה על חודו של עלה. פיק דם. הקונצרטמייסטרים קונובלוב, שפיצר וסילבסטרי ינגנו איתנו סולו. הכנרים ריי צ'ן וג'ושוע בל מהדור החדש של הכוכבים ינגנו את הקונצ'רטי של סיבליוס ושוסטקוביץ'. הבריטון מתיאס גרנה ישיר באלר. והכנר הצעיר איתמר זורמן, זוכה תחרות צ'ייקובסקי, יופיע פעם ראשונה עם הפילהרמונית וינגן את הקונצ'רטו האהוב של מנדלסון. לסיום העונה, מאסטרו מטה יגיש לנו פינאלה חגיגי. 2 האופרות האחרונות של ורדי, אוטלו ופלסטאף, עם צוות זמרים שרק המאסטרו יכול לקבץ. העונה ה-77, צוקרמן, פראיה, בל, שיף, אשנבך, דודמל, יורובסקי, רוברטסון, דוכנני, פטרנקו, קורט מזור, שנקר, יוג'ה ון, זניידר, מצויב, זובין מטה והיכל התרבות. העונה ה-77, עונה מרגשת, עונת השיבה להיכל. אתם מוזמנים.